מה שאתם רואים פה זה משהו מטורף. אתם רואים קפקזי במטבח. איפה האישה? תסביר לי. נצ'ה. מלא. מה אתה עושה? די. קח, תרגע. זה חם, זה רוטה. לא, זה נעים עכשיו, זה לא חם. זה לא מאש. זה דושפרה שאימא של רמי הכינה. משהו טעים. משהו נפלט. זה בסדר. זה כמו בתוכנית הזאת, במטבח עם מרגול אחי. במטבח עם רמי, מה אני רוצה לכם היום? משהו לבנים. מה, אני אוכל את זה לזה? שים טיפה למעלה, תמלח. עכשיו לראות. סתם מה קורה? לא, זה בסדר, כאילו סבבה. למה אני שופך בו על הרצפה? לא, זה לא כזה נורא. יאללה. קח עם היד כבר, ינותי. אתה חייב ללמוד להשתמש במקלות סיניות לפני שאנחנו ניסע... בסלמה, היה פיגוע בתאילנד, איפה ניסע? היה פיגוע בבנקוק. כן, חייב. היום בחדשות אומרים, היה פיגוע בבנקוק, רמי עושה לי, איפה זה? נו, שר! תראה. הוא, הטמבל הזה, לא ישן כבר 4 שבועות. ועכשיו הוא נשבר בגלל ריח של סיגריות. שתבינו, בסנוקר, מלא עשן. מת לעשן, לא ישן, עכשיו הוא נשבר לי. אני מתעד את זה. די, נו, אחת עשרה. רגע, איך הוא מדליק את הסיגריה? רמי, נו, מותר לי לפני שנה... 1.55, 31.12, 2006. אני לא מאמין. אל תדליק. 5 דקות, תחזיק מעמד, לא! לא, לא! אני מעשן. מה? אפילו עדות עם מעשן. אתה עושה את זה רק בגלל שזה חג מעט. תראו, זה חבר, אתם מבינים? תראו איך הוא מדליק את זה, אני לא מאמין. אולי הוא נעשה סיליון. הוא מבחינתו יפליץ ויעשן את זה מבחינתו. קדימה, נו. בידיים רואים את הסרט של אילת. כן, תגמור! אני צולם את זה בווידאו. She is number 4 prostitute in all of Kazakhstan. He's dead. Nice! שנייה. מי זה בא עם הקטע? זה רק סרט צילום של סרט פורנו. סופרים על פעמים, הוא בא. This is my mother. She owned this room in all of Kusev. She is at 43. And this... זהו הרשע. תן אותו מאחור, אתה כתובי. הכי דב
מקבלים. תן את הדובים האחרונה. שנייה, אין פוקוס, הנה עכשיו. היי, טוב. חכה, חכה, אני רוצה את המנה רגילה עם זה. חכה, שנייה. כמה מילים? אחי. אתה הייתי תן לו פשוט, אני אצלם את זה בווידאו. תגיד, איפה זה היה עד עכשיו? איפה זה היה עד עכשיו? מציאות. מפגר לזה, סאדו מזו. וואי, אתם מפגרים. Я тоже хочу шампанское. Давай. Пилу, они что-то. Хебра, они метают тут же. Че, они гавут, Чебр? זה בווידאו. הבחורות שתו קצת, זה מה שקרה. הוא למד משהו. תזיז את התחת, יהודה, תזיז את התחת. תחת, האגן, תזיז אותו. קצת פשן, פשן. I want to see passion, yes. או, או, או.